שאלה של תלמיד בשיעור א', שהיא כתובה כמובן גם לשיעור ב', ג', ד', ה', ו', ז'. כמה שנים צריך ללמוד בישיבה כדי להיות תלמיד חכם? האם לומדים בישיבה כדי להיות רבנים? מתי לומדים לרבנות? מתי מתחתנים? מי שלא רוצה להיות רב, מתי הולך ללמוד מקצוע? כמה שנים צריך ללמוד בישיבה כדי להיות תלמיד חכם? זו לא תשובה בינארית. או שאתה תלמיד חכם, או שאתה אמרת. יש הרבה מדרגות ביניים. יותר תלמיד חכם, יותר תלמיד חכם. יש הגדרות בגמרא, בשולחן ערוך. כמה צריך להיות תלמיד חכם בשביל זה, בשביל זה, בשביל לתת שיעור, בשביל לפסוק הלכה. מי שלומד חודש, הוא קצת תלמיד חכם. שנה יותר, שנתיים יותר, שלוש יותר, עשר, עשרים, שלושים, ארבעים, חמישים, מאה. כל המרבה, הרי זה משובח. גם מי שלומד שנה, הוא מביא ברכה גדולה למשרד. ולעצמו ולמשפחה, שנתיים עוד יותר, שלוש עוד יותר. אין הגדרה, תוכנית כמו שיש תוכנית, באוניברסיטה. אם אתה יודע זה וזה ונבחן, אז יש לך תואר, זה EA, MA, דוקטור, וכן הלאה. אין הגדרה. ההגדרה היא ללמוד. גנב זה לא מי שיודע לגנוב. זה מי שבפועל גונב. למדן זה לא מי שיודע ללמוד. אלא מי שבפועל לומד. אדם לומד כל רגע פנוי. זה מה שנדרש ממנו. אפילו הביטוי תלמיד חכם, או לפי הרמב״ם תלמיד חכמים, הוא תלמיד, הוא תלמיד. אמר סוקרטס, אני לא אומר שאני חכם, סופוס, אלא שאני אוהב חוכמה, פילוסופוס. אני לא אומר שאני חכם, להבדיל בין קודש לחול, אני אומר שאני תלמיד של חכמים. יש מצווה ללמוד. אין בדיוק מצווה לדעת. כמובן, כדי לפסוק, צריך לדעת. אתה לא יכול לפסוק על הלכות ציצית, אם לא למדת הלכות ציצית. אבל זה אומר הר"ן נדרים, זין בערך או חטא. זה לא נלמד מן הפסוק שצריך ללמוד תורה, אלא ושיננת, שיהיו דברי תורה שנונים בפיך, שאם ישלחה אדם, אל תגמגם ותאמר אלא אמור לו. כלומר, לפי הר"ן, רוחב הידיעה זה לא מצוות, עצם מצוות לימוד תורה, אלא זה מצוות שינוי. לכן, אם אדם לומד שנה, תלמיד חכם. אם אדם הולך לצבא שנה, הוא לוחם. שנתיים לוחם, עוד יותר. שלוש שנים, ארבע שנים, חמש שנים, עשרים שנים.
השאלה היא, איך אדם יודע אם שהוא צריך להפסיק. פה יש שאלה של אילוץ. אדם צריך פרנסה. מה נעשה? מותר להפסיק לימוד תורה כדי להתפרנס. מה, הוא יחיה מבית התמחוי? אלא אם כן, זו ישיבה עשירה ויכול ללמוד כל החיים. הוא יקבל מלגה ל10 ילדים. אז שילמד כל החיים. אבל בשביל לא רם, הוא לא רב, יושב ולומד את המדרש. כל החיים. זה האידאל. שבישיבה קדימה יהיה שורה של תלמידי חכמים, שלומדים 10, 20, 30, 40, 50 שנה. אפשר לשאול אותם שאלות אם רוצים, לא לשאול שאלות. זה האידאל. עכשיו זה בלתי אפשרי, כי אדם צריך פרנסה. איך היה אז? אני לא יודע. פרנסה. אז צריך לזה, לפעמים הוא יכול לקבל פרנסה ממה שהוא רב, או מורה, או רם, חנך. אבל לפעמים הוא לא מתאים, לא כל אחד מתאים להיות מורה, או רב, וכן הלאה וכן הלאה. לכן הוא חייב להפסיק וללמוד מקצוע. מתי? אין הגדרה מתמטית. כמה שיכול ללמד. אחר כך ללמוד מקצוע. כמובן גם אז ילמד תורה, וגם אז יהיה. נזכרנו הרבה פעמים. הרבה תלמידי חכמים עבדו. חיי אדם עבד, היה סוחר. ועוד, לא מביאים מהגמרא, רבי יוחנן, זה, אחד היה נפח, אחד זה, אחד זה, אחד זה. גם ראשונים, גם תלמידי חכמים גדולים. מתי? מי שלא רוצה להיות רב, מתי הולך ללמוד מקצוע? שילמד כמה שהוא יכול. אולי בהתחלת הנישואין, זה לא קריטי, תלוי אם אשתו עובדת, לא עובדת, אפשר לחיות בחדר קטן. מכיר אברכים, כשאני למדתי, הם חיו בחדר קטן, והוא למד. יום אחד אכלו גבינה, יום שני אכלו חלב, צמצמו את אורח החיים. אז זה אם אדם אוהב, אבל אם אדם לא אוהב ללמוד תורה, אי אפשר להכריח. הרמב"ם מביא בפרק א' של הלכות תלמוד תורה, שצריך לקבוע עיתים, עת ביום, עת בלילה. כמה זה עת? 5 דקות. זה עת. וכל הקובע יותר, זה משובח. פרק ג' הוא אומר, לא לעבוד שנייה אחת, ללמוד יומם ולילה. סתירה, לא. פרק א' זה איש עבודה, פרק ב' זה איש תורה. הוא גם אומר שם, להיות תלמיד חכם. מי שלא אוהב ללמוד תורה, אבל יקבע עיתים לתורה. ימצא דברים, הוא אוהב ללמוד, ויתקדם. באורות התורה, סוף פרק,
מביא דברי חז"ל. תורה עם דרך ארץ. בפרקי אבות. איך צריך לקרוא לזה את זה? תורה עם דרך ארץ. תורה עם דרך ארץ. התוספות ישנים מהגמרא, דנים. מה שכתוב יפה, יפה א' עם ב', יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ. דרך ארץ זה בא לעבוד שם, בהקשר הזה. כשאני אומר יפה א' עם ב', א' עיקר או ב' עיקר. מביא הוכחות לכאן ולכאן, לא מכריע. אומר הרב קוק, אין לך. זה תלוי בנשמות. יש נשמה תורה, יש נשמה עבודה. כמובן, גם נשמה תורה הוא צריך לעבוד ולא לגנוב. גם. כמובן, גם נשמה עבודה הוא צריך ללמוד תורה. גם. יש נשמות כאלה, נשמות כאלה. יש גם מאמר של הרב קוק, לא זוכר, נקרא, במאמר ראייה, חובת תלמוד תורה, גם יש גם סתירה, בתוספות מביא סתירה, ש במסכת סנהדרין, יוד, כשאדם בא ליום הדין, השאלה הראשונה שלו עומדים ושואלים אותו, למה את התורה? פותר מים, ראשית מדון. אתה פתרת את עצמך מן התורה שהיא משלה למים, זה ראשית הדין. אבל מסכת שבת, למד ג' למד, שואלים אותו, נסעת ונתת באמונה, קבעת עיתים לתורה. קודם כל היית ישר בסכין, אחר כך למדת תורה. וכזה שני. אז יש כמה שמתרצים, אני יודע מהשלב ועוד, תלוי, נשם התורה, נשמה עבודה, די כי שם כתוב קבעת העיתים לתורה. אבל, לא צריך להיות עצלן. ללמוד, כל אחד חייב ללמוד. הרבה שנים. גם אם הוא לא איש של תורה, אבל כמה שנים צריך ללמוד. ולהתאמץ, ואין אדם לומד תורה, אלא מקום שלי בו חפץ. שאלו פה מי שלא ראה סימן טוב תלמודו חמש שנים מחלוקת שלוש שנים וחמש שנים שוב אינו רואה מה זה סימן טוב יש שמסבירים זיכוך נפשי מידות טובות כמובן אפשר גם להסביר כפשוטו מצליח בלי כי הלווים, שלוש שנים, יש שם חמש שנים. אמרתי בדיחה. יש הרבה חופשים בישיבות. אז זה יוצא ברוטו חמש שנים, נטו שלוש שנים. אבל רבי חיים ויטל, בפתיחה לספרו, עץ חיים, אומר, לא ראה סימן טוב בתלמודו שלוש שנים או חמש שנים, זה לא אומר שמעכשיו הוא לא ילמד תורה, אלא יחליף ישיבה, יחליף רב, יחליף לימוד, ילמד לימוד אחר. לא ילמד גמרא, ילמד חומש, זה גם לימוד תורה. ילמד אמונה, זה גם לימוד תורה. לא יראה סימן טוב בלימוד הזה. לכן, הרבה פעמים ראינו אדם לומד בישיבה, מתמרח, עובר ישיבה אחרת, פורח. ולכן, לא צריך כל כך בקלות להתייאש. על הרמב״ם אומר שם, ללכות תלמוד תורה. כל כתר מלכות, זה רדבית.
כתר כהונה זרע אהרון, כתר תורה מונח. כל מי שירצה יבוא ויקח. יש רק תנאי, שהוא רוצה. רוצה, יתאמץ, יתאמץ, יוכל להיות תלמיד חכם. מכירים הרבה אנשים שבראשית לימודם היו מאוד חלשים בלימוד ולא הצליחו. אבל התעקשו. ובסוף יצאו תלמידי חכמים. אבל אמרנו, זה אישי. הוא לא חייב ללמוד תורה כל החיים. הוא לא חייב להמיס על עצמו. יש חוגים שמי שלא לומד תורה כל החיים, הוא לא מוערך. אז הוא מכריח את עצמו, כן לומד ולא לומד. לא. צריך ללמוד מתוך אהבה. בספר אור שמח של רבי מאיר שמחה מדווינסק, בהלכות תלמוד תורה בהתחלה, הוא אומר, התורה לא ציוותה ללמוד תורה כל היום. כי התורה לא מצווה דבר שאדם לא יכול לעמוד בו. דוגמה, אם לא אסור לך להעליב אנשים, אבל מי שמעליב אותך, אתה יכול להעליב אותו בחזרה. מידת חסידות, לא. אבל זה מידת חסידות, זה לא חובה. כמו שכתוב, הנעלבים ונעולבים, שומעים חברתם ונמשיבים, עושים אהבה ושמחים ביסורים, עליהם נאמר, אוהביו כצאת השמש בגבורתו. אז רואים שזה מידת חסידות. שמחים ביסורים. או איש מסובה על פירה ורבייה, ואישה לא מסובה. למה? כי זה קשה לה. הרעיון לפעמים זה קשה, לידה זה קשה, הנקה זה קשה. לא אפשר להכריח אותה. אפשר להלהיב אותה. אפשר להלהיב אדם לא להשיב ללבונות. זה דבר. אדם הוא לא בנוי, לא כל אדם בנוי ללמוד תורה. הוא אומר, לפעמים יש לו עיכובים כלכליים, לפעמים יש לו עיכובים נפשיים. אי אפשר להכריח. אבל אפשר להלהיב. התורה מלהיבה אותו. בוא לשיעור, שעה ביום. אני בא שעה. בוא שעה וחצי. בוא שעתיים. אומרים לו. או שהוא אומר לעצמו. להלהיב את עצמו. האם לומדים בישיבה כדי להיות רבנים? לא, לומדים כדי להיות תלמידי חכמים. מקצועיים, פרופסיונליים, או לא מקצועיים, לא פרופסיונליים. אבל האידאל שכל המשרד יהיו תלמידי חכמים. במחר, כל בנייך לימודי השם. שיהיו בעם ישראל הרבה הרבה תלמידי חכמים, האומה תתאפר. כמה זה הרבה, אני לא יודע. דנים, יש בעיות רוחניות באומה, וכל ידוע. אז מה הפתרון? פתרון שיהיה הרבה תלמיד חכם. מסע קריטי. תלמיד חכם גדול, תלמיד חכם קטן. לא לומדים כדי להיות רבנים. מתי לומדים לרבנות? כשהולך להיות רב. מי שלמד הרבה הרבה, הוא לא צריך ללמוד לרבנות. הוא ממילא יודע מה שהרבנים יודעים. אבל הוא הולך להיות רב, הוא צריך לעבור בחינות, זו הרבנות הראשית. אז הוא צריך לדעת, יורי דעה, הלכות שבת, הלכות שבת, הלכות כשרות, הלכות הבילות, עוד כמה דברים. אבל גם זה צריך ללמוד כמו שלומדים. לימוד עליון, קדוש, טהור, ולא יודע, מלחיץ את עצמו, מלחיץ את עצמו. לעמוד בבחינות, זה בעיה. היו מדינות שלא היו לרבנות, בחינות בכתב ובעל פה. ובה נתנו לו דף של ההלכתית, תפתור אותה. כל הספרים לפניך. או, זה אמיתי. יש רבנים בישיבה, אין להם שמחה לרבנים. רמים, אז מה?
יש לי שם שמחה, כי הולך להיות רב צבאי, היה צריך זכה. מתי מתחתנים? כתוב בשולחן, ברמב"ם. בגמרא, חיים בצווארו ויעסוק בתורה. להתחתן, זה לוקח הרבה זמן. לכן, קודם ילמד תורה, אחר כך יתחתן. אומר הראש, כמה? לא מצאנו לזה קצלה. הגדרה. שולחן ארוך בלתניא הלכות ללמוד תורה. בין חמש למקרא, עשר גמר את המקרא. בין עשר למשנה, שזה כולל הלכות פסוקות, שיש סדרי משנה, שולחן ערוך, רמב"ם, גמר בגיל 15. בין 15 לתלמוד, בגיל 18 גמר. שלוש שנים, כן, הרי הוא יודע את כל התנ"ך, וכל המשנה, וכל השולחן ערוך. ואם הוא לא גמר, לכן כתוב יש בן עשרה לחופה. ואם הוא לא גמר, נותנים לו עוד שנתיים, עד גיל 20. אבל יותר מגיל 20, זה לא ייתכן. טוב, אולי ככה היה בזמנו של בעל התניא. וגם היום יש כאלה שהם כאלה, אבל לא אצלנו, לא זכינו. רבינו הרב צודה, כשהיה תלמיד צעיר, אומר, אני רוצה להתחתן. היה אומר, תלמד עוד מסכת, תלמד עוד מסכת. יש גמרות, סקידושין. עד מתי יש השפעה על האבא, על הבן? 16 עד 22, 18 עד 24, 24. היה אומר, אתה לומד בישיבה, תתחתן בגיל 24. נו, אז היה נשוי, איך הוא ילמד? יש לו כבר תנופה, שוונג. אתה נוסע מהיר, אתה יכול לטפס. אתה נוסע לאט, מקרטע, נתקרץ. זה לוקח הרבה זמן להיות נשוי. צריך לעבוד, צריך לעזור לאשתו, צריך לטפל בילדים, זה הרבה עבודה. צריך שכבר קודם יהיה לו כוח של לימוד. אבל יש אדם אומר, יש לי חברה מהסניף בגיל 14, אני לא יכול לחכות יותר. טוב, תשתדלו אותי באמצע. הרב אליהו זיני, הרב בחיפה, סיפר. הוא פגש, הוא היה בן 18, הוא פגש, סיפר לכולם. בדודה שלו בת 12. אמרו, אנחנו מתחתנים. מתי? כשהיא תהיה בת 18. חיכו 6 שנים. אז הוא בן 18, פלוס 6, 24. נס. לא למהר. יש ישיבות, מי שמתחתן לפני שיעור ג' או ד', זורקים אותו מהישיבה. הוא לא יצליח ללמוד. סיכום, ישיבה זה מקום אישי. בישיבת הסדר יש סדר, הסדר סדר, לומדים כך וכך, הולכים לצבא, לומדים, הולכים לצבא. פה הוא שכח לשאול מתי ללכת לצבא. תלך לצבא להתאבריך, קשה לי ללמוד, אני גדל לרוחב, לא לגובה, או להתאברר. לא אמרתי שהולכים לצבא כדי להתאברר, הולכים לצבא כי זה מצווה גדולה מאוד, אבל להתאברר. חוזר מהצבא. נשם נביא, אוויר חדש. אז הוא יחכה. הרב צבי טאו התגייס בגיל 40, והיה חנך מצטיין. בגיל 40 אדם הוא לא... הוא לא יצא מכלל שימוש. אני התגייסתי בגיל 20,
ו-4. והייתי חייל טוב. פעם ביקשו סמיכה מהרב אריאלי, הוא כבר היה זקן, אז ענה, תבוא בחורף ותן לך סמיכה. חייבים, בגמרא, הסמיכה זה כדי לבדוק לא ידיעות, אלא אם הוא יודע להתבטא. זה בסנהדרין, לא זוכר דפי. אחד רצה לומר ביצה, הוא אמר ביצה. אז התבלבלו. צריך לדבר ברור. מה רואים אם הוא תלמיד חכם? ואנשים אינם עיוורים. מה התחלתי לומר? ישיבה גבוהה זה אישי. פתגם ידוע. אין מחנכים בשלושה. אחד הולך לצבא בגיל הזה, אחד בגיל הזה. אחד מתחתן בגיל הזה, אחד בגיל הזה. אחד לומד מקצוע, אחד לא לומד מקצוע. אחד לומד בשיטה כזאת, בשיטה כזאת. כמובן בשיעור א', צריך לעזור, שיהיה סדר ומסגרת, אבל גם אז. לא לוחצים. יש ישיבות, יש משגיח. הולך כל תלמיד, עוזר, מכוון. שיבת מרכז הרב, אין משגיח. גם ברמור, גם אצלי. אז מה עם התלמיד שצריך, שיעקבו ויודדו? או שיתגבר, או שיעבור לישיבה אחרת. זה נכון. יש תלמידים, בזכות משגיח, הם מתגלים. אבל הגרעין הפנימי המסולט של הישיבות, זה על ידי תשוקה של לימוד חופשי. זה דבר מופלא. באוניברסיטה הלימוד הוא לא חופשי. יש מעקב, יש בחינות. הישיבה, לימוד חופשי. האדם הוא מאוהב בלימוד. אז הוא לומד. אז הוא גם לומד בין הזמנים. הוא לומד גם כשהוא נשוי. הוא לומד גם כשהוא עובד. הוא לומד גם כשהוא רב. גם אז הוא לומד תורה. תמיד הוא לומד. הקיצור זה אישי, לכן לא לעשות יותר מדי תוכניות. תלמד עוד שנה. עשינו בישיבה החל מפסח. בערך אחרי פסח, התחלת זמן, קיץ, יושבים כל הרמים, ועוברים תלמיד אחד אחד, כולם. איזה עצה אנחנו נותנים לו. כמובן הוא לא חייב לשמוע, ומקל. אבל איזה עצה? תמשיך ללמוד. תפסיק ללמוד, לך ללמוד מקצוע. וכן הלאה וכן הלאה. כמובן לא נותנים לו עצה. תתחתן, יש לנו בחורה בשבילך. זה ברור. אבל נותנים לו עצה מתוך היכרות. מה הכי טוב עבור. לוקח הרבה זמן, אבל זה חשוב מאוד. יש תלמידים שהעצה הולכת מהר, פשוטה, 5 דקות, דקה, חצי דקה. יש תלמידים שוברים את הראש חצי שעה, שעה, לדעת מה אנחנו מציעים לו. הקיצור, כל המרבה
הרי זה משובח. מביא ברכה לעצמו, אחר כך למשפחתו, לאומה כולה, למין האנושי כולו, על ידי לימוד תורה. שלום, חזק ואמץ בלימוד תורה.